תשמע, עזוב, זה לא מתאים. עזוב, עזוב, זה לא שלו במקום, אח שלי, מה? כל הסיפור פה, ואדם גם מאחר, גם בצרות. ליאור, יש לו מטרה אחת, לקדם אמנים צעירים. בשביל זה אנחנו פה. ליאור, עזוב, זה לא מתאים, עזוב, עזוב. מה לא מתאים? עצור רגע, מה לא מתאים? ליאור, נשבע לך באבא שלי, נזמר מבטיח שהם קיים, נשבע לך. אבא שלי קיבל את כיפת אתמול בלילה, בגלל זה איחרתי. שוכב בסירוקו, כולו גמור. תגיד לו, צ'או, תגיד לו. נו, תגיד לו כבר, נו! אבא שלו חטף. קוקו, שיהיה בריא, מה שלמה עכשיו? לא טוב. לא טוב בכלל, הרופאים אומרים שהוא לא יצא מזה. נראה לי עד עכשיו הוא מת כבר. אני מצטער לשמוע, איך קוראים לאבא? אלברט. בבר. בבר זגורי. בבר זגורי? בבר זגורי... רופא, חולה, עמו ישראל! אמן! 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 אמן!